הקורונה עוד איתנו, במשרד הבריאות נערכים לחסן גם פעוטות, וזה דבר שמעורר הרבה תהייה. שלום לך לימור פררה, את מוועדת החקירה האזרחית, אתם עושים עבודת קודש, שבעצם אתם מראים עד כמה התופעות לוואי נוכחות ושגרתיות, בניגוד לכל מה שמפרסמים, אבל משום מה יש התעקשות, חוץ מאיזה מחקר שפתאום צץ של פרופסור ברקוביץ' בבית החולים שמיר, אבל צץ ונשאר ככה, לא שימש את הצטם, לא ברור מה בדיוק, מי קרא אותו, מה קרא אותו. כן, ערב טוב, שלום מיכאל. בעצם לקראת הקורונה אנחנו בעצם לקראת החיסון פעוטות, משרד הבריאות עוד קודם מינה את פרופסור ברקוביץ', שהוא מומחה ברפואת ילדים, הוא מנהל את המחלקה של הפרמקולוגיה וטוקסינולוגיה, מקווה שאומרת את זה נכון, באסף הרופא. שהוא היום שמיר, בית חולים. שמיר. ביקש ממנו לעקוב, להקים צוות שיעקוב אחרי התופעות לוואי, אחרי שנה וחצי. וספציפית לנושא של החיסון פעוטות, משרד הבריאות ביקש מפרופסור ברקוביץ' לבדוק במערכת נחליאל מה מצב התופעות לוואי והפגיעות אצל ילדים בגילי 5 עד 11. עכשיו, מערכת נחליאל זה בעצם מערכת שאוספת את כל הנתונים, יש בה את כל, יש בה מאגר נתונים של תושבי ישראל לגבי הסטטוס החיסוני ותופעות לוואי נלוות. זאת אומרת, זה מערכת שכל הנתונים נמצאים שם, בלחיצת כפתור אפשר להוציא, להפיק דוח ולראות מתי הבן אדם או הנער, הילד, התחסן, מתי פעם הבאה הוא פוגש בית חולים או רופא, וזמן קצר אחרי זה גם ניתן את הבחנה, אז אפשר ממש לעקוב אחרי זה. לא צריך לאסוף תופעות לוואי, לא צריך לנטר תופעות לוואי, לא צריך ועדת חקירה אזרחית שתאסף, הכל נמצא בתוך המערכת. אני חושבת שאם לא היינו קיימים ואוספים את הנתונים, אז בכלל לא היינו יודעים מה חומרת המצב, ואם יש קשר או אין קשר, הכל היה ככה לוט בערפל. משרד הבריאות מבקש מברקוביץ' לעשות את הניתוח הזה, ופרופסור ברקוביץ' מגלה נתונים מאוד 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 מטרידים וחמורים בעיניי. הוא מגלה שילדים בגילי 5 עד 11, פי 2 עד 4 סובלים מתופעות לוואי יותר קשות, יותר ממושכות, לאורך זמן ארוך יותר, מאשר הקבוצה של הנערים בגילי 12 עד 17. זאת אומרת, ככל שיורדים בגיל התופעות הן קשות יותר, הן שכיחות יותר והן ארוכות יותר, משך הזמן שלהם הוא ארוך יותר. הוא מציג את הנתונים במצגת למשרד הבריאות. לימור פררה, יש מערכת נחליאל של משרד הבריאות, זאת אומרת המשרד בעצם עושה את המוטל עליו לבדוק האם יש השפעות לוואי לטיפול כזה או אחר, והכל נמצא שם. הם ממנים את פרופסור ברקוביץ' כדי שיבדוק, והוא מגלה נתונים מאוד מדהיגים, שבעצם הילדים בגילאים שנבדקו מושפעים לרעה מהחיסון. נכון, שתופעות לוואי הם קשות, הם בשכיחות של פי 2 עד 4 מהילדים הגדולים יותר, תופעות לוואי קשות, פגיעות קשות, שמתמשכות לאורך זמן. הוא מציג את הנתונים בישיבה סגורה של למשרד הבריאות. הנתונים והמצגת מגיעים לדוקטור יפה שירז והחזית לאתיקה רפואית. הם רואים את הנתונים, הם שולחים מכתב לבועז לב, ראש הצט"ם, שהנתונים הגיעו לידיהם, הם יודעים מה המצב, שולחים מכתב גם למבקר המדינה, וכמה שבועות אחר כך מתכנס הצט"ם לאשר את החיסון הפעוטות.
בועז לב אומר שם שלפי הנתונים שהוא מכיר ויודע, החיסון בטוח לפעוטות. משרד הבריאות טוען שהחיסון בטוח לפעוטות. הוא מוציא סקר שהוא עשה שמראה שהתופעות של הילדים בגילי 5 עד 11 הן קלות מאוד, הן חולפות, משהו מאוד מאוד זניח. מעניין מי עשה את הסקר, כי יש להם את המחקר, את הסקר שעשה. נכון, לא מוזכר שם המחקר הזה, לא מדברים עליו, הופכים את התוצאות, התעדה, לא התעדה, פשוט לא מדברים עליו, ונהפוך הוא אומרים שמהבדיקה שלהם המצב הוא בסדר גמור, אין תופעות לוואי כמעט, אם כן אז זה משהו מקומי וחולף, בטוח ויעיל לחסן פעוטות. זה בעיניי, אני ממש לא יודעת איך להגיד את זה בצורה עדינה, מה זה אם לא כוונת זדון, זאת אומרת, משרד הבריאות מעדיף שילדים, פעוטות, ייפגעו ושפייזר לא תתבע. עכשיו, מה עומד מאחורי זה? יש חוק בארצות הברית שמתקופת רייגן, ב-1986, שבעצם אומר שכל עוד נמצאים תחת היתר חירום, לא ניתן לתבוע את היצרניות. ואנחנו נמצאים עדיין בניסוי שהסתיים בשנת 2023. פייזר חותרת כבר לאישור הסופי שהיא תקבל ב-2023, וברגע שיש אישור סופי שהחיסון מאושר, אז כל מאות אלפי, אולי מיליוני הנפגעים המבוגרים מהחיסון בעצם יכולים לתבוע את פייזר, אלא אם כן מאושר חיסון לפעוטות. זה החוק שחוקק בתקופת רייגן, ולשם הם חותרים, זאת אומרת, לאשר את החיסון תינוקות, ואז יהיה בלתי אפשרי לתבוע את פייזר. עכשיו, משרד הבריאות הולך עם הקו הזה, וייתכן שיפגעו פעוטות וילדים קטנים, כמו שנפגעו עד עכשיו, וזה בסדר וזה עובר, ואף אחד לא מדבר על זה. אז אנחנו מבינים שבעצם זה לא עניין של רפואה, זה עניין של כסף, וכסף גדול, ובעצם במילים פשוטות גורמים לנו נזקים, כי יש איזו עסקה כלכלית, שגם אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה, מי מחויב למי, אני מדבר עלינו האזרחים, והאזרחים הלכו והתחסנו, ובעצם לא יודעים אם הם יצאו מזה בסדר, לא בסדר, יש עוד אנשים שנותנים אמון במערכת, ובעצם המערכת לא אגונה כלפיהם. נכון, בדוח שמציגים מראים בצורה חד משמעית שיש פגיעות קשות בילדים, וככל שהגיל יורד, פגיעות הן יותר קשות ויותר חמורות. משרד הבריאות שאמון על בריאות הציבור, בעצם פועל הפוך לגמרי. ולי הנקודה הזו לא ברורה. אני חושב שהיא לא ברורה להרבה אנשים, גם אלה שכאילו זרמו ואפילו עשו חיסון רביעי, שואלים את עצמם, למה ילדים? הרי זאת לא מחלה של ילדים, היא לא פוגעת בילדים. אז למה לעשות את זה, אם אנחנו לא בטוחים ביעילות ובבטיחות של החיסון? נכון, אז כנראה זה בגלל מה שציינתי, כדי שלא יוכלו לתבוע את היצרניות, ברגע שכל החיסון שהניסוי יסתיים ב-2023 ויאשרו את החיסון, ברגע שיש אישור גם לתינוקות, לא ניתן לתבוע את היצרן. כנראה שזאת הסיבה שעומדת מאחורי זה. זאת אומרת, מי שאני מצפה שישמור עליי זה המדינה, ועכשיו עוד על אחת כמה וכמה, מאחר והם מסתירים ממני את החוזה, האחריות שלהם גדלה פי כמה וכמה. לא מבינים את זה. והם יודעים שילדים ייפגעו. הם יודעים שפעוטות ייפגעו. אבל מה שאני שואל, למה הם לא חוששים אפילו מתביעה אישית כלפי מנהל כזה או אחר, שלא יהיה מוגן, כי אם יוודע ויצא לאור הסיפור הזה, ואכן יתברר שזה מה שקרה,
זאת מעילה באמון, זה הפרת אמונים. אני לא משפטן, אבל זה כבר מתחיל לדגדג את הפלילי. מה שאני מספרת לך זה לא השמועות. יפה שירס פרסמה במגזין זמן אמת את הסיפור הזה עם המצגת שהוצגה. היא ניסתה לפרסם גם בחול ונחסמה. זאת אומרת, מפעילים על זה צנזורה מאוד גדולה מכל הכיוונים. הסיפור יצא החוצה, זה לא שאני משערת או חושבת או אולי היה. הסיפור יצא החוצה, לטעמי לא בתפוצה גדולה, כפי שהיה צריך להיות. וזה בינתיים עובר, אנשים קוראים, אבל רוב הציבור לא מודע לזה. זה פשע. כן, זה בינתיים ממוסגר כמשהו שמתנגדי חיסונים, מכחישי קורונה, מנסים להמעיט בערך הדברים, ואנחנו יודעים, והייתה לי שיחה עם קרימינולוגים שאומרים שכל הדבר הזה הוא באמת כבר נושק לפלילים, והם באים מדיציפלינה אחרת. זאת אומרת, יותר ויותר מתרבות העדויות שנעשה פה מעשה שהוא לא רק שהוא לא ראוי, לא אתי ולא מוסרי, הוא גם לא חוקי. וכשאנחנו מדברים על הפעוטות, זה פשוט כואב הלב, למה מקריבים אותם על המזבח? מדובר בילדים שממש המחלה הזאת עוברת עליהם ביעף, הם לא מרגישים כלום, ואין שום סיבה שבעולם, אף רופא לא אומר שילד יסבול מזה. אני לא מבין את המוסר ואת האתיקה של מי שמאשר את זה. אני מקווה שהם ידעו להסביר את זה, חוץ מאשר אתיקה שהיא נקראת אתיקה טלאולוגית, שהמטרה מקדשת את האמצעים, אבל אני לא יודע מה כאן המטרה. אם המטרה היא לעזור לחברת חיסונים. או שזה חלק מההסכם המושחר. אנחנו לא יודעים מה רשום שם. כן, כל עוד שהם לא יודעים לספר לנו ולא רוצים לספר, אז אנחנו, הסיפור הוא שלנו, זאת אומרת, יש פה איזו סרבנות בלתי מוסברת, זה לא סוד מדינה, זה לא יפגע בחסינותה הביטחונית של מדינת ישראל, אלא זה משהו שיפגע בבריאות האישית של בני אדם. ואם הסיפורים הם עורבא פרח, אדרבה, בואו תגידו אותם. ואנחנו רואים גם דרך נתוני המאקרו שבעצם הציבור עצר, עצר כבר די מזמן, אין הענות לחיסונים, אין הענות, הייתה הענות מאוד נמוכה לחיסוני הילדים בגילי 5 עד 11, בסביבות ה-20%, לדעתי לא תהיה הענות גדולה בכלל, הרבה פחות מ-20% בפעוטות, מנה חמישית, אני לא רואה שאנשים ילכו והתחסנו, גם כן אין הענות, וזה מגיע לשבר גדול וחוסר אמון במשרד הבריאות, עד כדי כך שאפילו לחיסוני הפוליו אין הענות. זאת אומרת שיש פה משהו שמבעבע ושרוכש מתחת לפני הקרקע. אנשים, גם אם הם לא בדיוק יודעים להגיד מה לא בסדר, חלק מרגישים את זה בגוף, חלק רואים מסביבם נפגעים, חלק מבינים אולי שהכפייה של זה היא לא בסדר, שצריך להתחסן פעם אחרי פעם אחרי פעם, כל אחד והסיבות שלו, אבל בשורה התחתונה אנחנו רואים שזה נעצר. אם זה היה כל כך טוב וכל כך מועיל, אז אנשים היו מפסיקים. ומצב הקורונה היום במדינה הוא הכי גרוע שהיה עד כה. אחרי 4 חיסונים, המצב של ישראל, ישראל מדינה אדומה, מצב הכי גרוע שהיה, הרבה יותר מהגל הראשון והשני וההתחלה. כן, כי לא רוצים לבדוק מה קורה פה, זאת אומרת, יש הרבה השערות, ואני לא מומחה לחיסונים, אבל אני בשכל ישר מסתכל, האם זה טוב לחזור על אותו חיסון בדיוק 4 פעמים? שכל ישר אומר שלא. אני לא מומחה בדבר הזה ולא מתיימר להיות מומחה. אז נשאיר את זה לאלה שחוקרים, וגם שלא יסתמו את הפה למדענים שחושבים אחרת. נכון. יש אנשים במחת שאני חבר בהם בארגון, ועוד הרבה מקומות, עוד רופאים שחושבים אחרת.